שלום, שלום וברכה. וואו, פרשת בהר לפנינו, אנחנו כמעט מסיימים את ספר ויקרא, ימים לא פשוטים, שבועות לא פשוטים, אנחנו מחפשים עוגנים של יציבות ושל משמעות, ואני חושבת שהפרשה הזו בהחלט יכולה להציע לנו עוגנים כאלה. מישהו פעם נתן כותרת לפרשה מיוחדת שלנו, פרשת בהר, כשהתורה והארץ נפגשות. כי בעצם אנחנו במדבר מקבלים את ההוראות האלה, אבל באים ליישם אותם כאן ועכשיו בארץ ישראל, לא פחות מ-24 מצוות בפרשה שלנו, פרשת בהר. אנחנו נדבר על שלוש ברשותכם, שלוש בלבד, בקטנה. בואו נתחיל. שמיטה. אנחנו קוראים כל שנה את פרשת בהר, אבל פעם בשבע שנים אנחנו גם קוראים אותה בשנת שמיטה. אז באמת זו הפרשה שמספרת לנו על העיקרון הזה, שנה הזאת תשפ"ב, אנחנו כבר בחודש אייר, היא שנת שמיטה. העיקרון מתחיל שם לפני אלפי שנים, במדבר, וכך בעצם הקונספט הזה, אם תרצו, הפורמט הזה ששמו שמיטה, מוצג בפנינו. וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, מפה שמה של הפרשה בהר, מה הוא אומר לו ובעצם לנו, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם. עכשיו רגע סטופ, נגיד שלא הייתם רואים את המשך הפסוק, מה הייתם חושבים? אתם באים אל הארץ, מה הציווי? וכבשתם ונלחמתם, ובניתם, וקצרתם, וחרשתם, וזרעתם, ועשיתם, נכון? ופעלתם. לא, לא, לא. כי תבואו אל הארץ, ושבתה הארץ שבת להשם. קודם כל העיקרון הוא לדעת לשבות, לדעת לשמות, לדעת להרפות, ואז רק נאמר, שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך. אנחנו בעד לפתח את העולם ולעבוד בו. ואספת את תבואתה, אבל בשנה השביעית, שבת שבתון, שוב המילה הזו, שבת חוזרת, שבת הארץ. שבת שבתון יהיה לארץ, שבת להשם, שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור, שנת שבתון יהיה לארץ, והיה שבת הארץ לכם לאוכלה. אי אפשר, כן, זה גם אידיוט מבין שהפסוקים האלה אומרים, שכמו שיש שבת פעם בשבוע, פעם בשבע שנים יש מנגנון ששמו שבת לארץ. האדמה נחה והאדם שעובד אותה נח. בואו נתחיל במובן הכי פשוט של השמיטה, שעדיין קיים, נכון, אחוז מזערי מהאוכלוסייה בישראל הוא חקלאי. תדמיינו ימים שבהם רוב ככל האוכלוסייה מתפרנסת מחקלאות או ממקצועות שהם עוטפי חקלאות. הכל זה סביב מסחר או השאה או אכילה או הכל זה סביב עולם שכולו כולו חקלאות, ופתאום כולם צריכים לשבות. אנחנו רואים את זה אצל מורים היום. שנת שבתון. אני בת של מורה וגם נכדה של מורה. איזה כיף זה שאמא מקבלת שנה שהיא שנת שבתון. בהייטק אין שנת שבתון, בתקשורת אין שנת שבתון, בכמעט שום מקצוע אין פורמט כזה. אבל קודם כל בואו נתחיל ברמה הפשוטה ביותר. יש עדיין שמירה של השמיטה גם ברובד החקלאי המעשי. אנחנו פה בארץ ישראל מגדלים את שדותיה, אוכלים את פירותיה. יש שיטות הלכתיות שונות בנוגע לשמיטה. אני רוצה להראות לכם אירוע שהייתי בו, ממש עם כניסתה של שנת השמיטה הזו, שעות אחרונות של שנת תשפ"א, רגע לפני שראש השנה התחיל, והשנה בעצם החלה, השנה הזו, מסיבת פרידה מן האדמה, לא פחות ולא יותר, חקלאים, באזור המרכז, ליד לטרון, כביש מספר 1, קיבוץ קטן ששמו שעלבים, ערכו טקס בשדות של פרידה מהאדמה, כי שנה שלמה הם לא יאבדו אותם, הם לא יעבדו שם, כי הם מקיימים ממש את אותם פסוקים עתיקים שאנחנו קוראים השבוע בפרשה. הנה הצצה למסיבה הזו. 4 שעות לסיום שנת תשפ"א, ובשעות האחרונות של השנה הזו אני נמצאת בשדות של קיבוץ שעלבים עם חקלאים שבאו להיפרד מהאדמה. הם לא יעבדו אותה בשנה הקרובה, שנת שמיטה, והם רוקדים, נפרדים ממנה פה בטקס עם דיבורים יפים, והאמת שהיה מאוד מאוד מרגש, פעם ראשונה שלי בדבר כזה. אני לא חקלאית, אבל גם מי שלא חקלאי יכול לחשוב איך השנה הזו, שנת שמיטה, היא שנה שבה הוא שומט, הוא שובט. הם הולכים בשנה הזו להשקיע יותר בלימודים, בהתפתחות, במשפחה שלהם, בעצמם. אני חושבת שלכל אחד מאיתנו שנת שמיטה מהווה הזדמנות כזאת. אז נגיד שבת שלום, שבת שלום לאדמה, כמו שהם אמרו כאן, ושנה טובה להם ולכולנו. עד כאן מסיבת הפרידה עם האדמה. אגב, שאלתי אותם, אלה אנשים שהולכים בשנה הזאת להתמלא בתוכן, ללמוד, השתלמויות, התנדבויות, חלומות שהיו להם הרבה זמן ביחס לעצמם, ביחס למשפחה. אז זאת השמיטה כפי שכתובה בתורה. אבל באמת, בעידן מודרני יותר, אנחנו קופצים אלפי שנים קדימה. אנחנו אמורים להתמודד בעולם מתועס עם הרעיון שמדי פעם מרפים. הרב קוק כתב על זה הרבה, שיש מהומת החיים, הוא קרא לזה, מהומת החיים שמדי פעם אדם חייב, דווקא אם הוא רוצה להתקדם בחיים, דווקא אם הוא רוצה להתפתח, הוא חייב גם לדעת מתי להרפות. נראה שבעידן ה-24-7 זה אחד האתגרים הכי גדולים. ובדורנו כתב לפני כמה שנים הרב והפרופסור יונתן זקס על הנקודה הזו של חברת השפע. הוא אמר, כשהיינו עובדים במצרים, האתגרים היו מסוג אחד. כשיצאנו מעבדות לחירות, האתגרים הם מסוג אחר. הנה, כך הוא מגדיר את זה. האתגרים האמיתיים שבני ישראל הצטרכו להתמודד איתם, כותב הרב הפרופסור יונתן זקס,
לא יהיו העבדות, אלא החירות. לא העוני, אלא השפע. לא הנוודות, אלא הביתיות. בואו נעשה רגע סדר. עוני זה מבחן? נכון. גם עושר זה מבחן. עבדות זה מבחן? נכון. אבל גם חירות זה מבחן. להיות נווד זה מבחן? נכון. אבל גם שיש לך בית, בית, בית אבן יציב משלך, זה גם מבחן. כלומר, חברת השפע מזמנת לנו מבחנים חדשים. האם אתה יודע לא רק להתמלא בכסף ובצרכנות ובלאגור, אלא גם לדעת לעצור ולהרפות. זה נכון בשבת, זה נכון בשבת, שבת הארץ, שנת השמיטה, ונדמה לי, כך אני רוצה להתחבר לאירועי השבוע האגומים, נדמה לי שאיבדנו השבוע אדם שידע, ידע לא לשים את העבודה במרכז, אלא את המטרה ואת התכלית, ולא הכסף היה אצלו האידיאל, אלא לעזור, על הדרך הוא גם התפרנס. אני מדברת על יונתן חבקוק, אחד מנרצחי הפיגוע באלעד. אף אחד לא קרא לו יונתן בעיר אלעד, קראו לו אחינו. אולי כבר שמעתם, כי דיברו עליו לא מעט בתקשורת, על הבחור המיוחד, החייכן הזה, שהיה המוסכניק של אלעד, אבל הרבה יותר ממוסכניק. מישהו אמר לי, הוא היה הסמיילי של אלעד. הוא היה בא לתקן את האוטו אצלך בבית, לא היה לו מוסך, הוא היה מוסך נייד. תמיד ידע לעזור עם החלפים ועם העצות הכי טובות. כמעט, אם לא יכלו, לא גבה כסף, עשה הנחות, לא לחץ על אנשים לשלם לו כבר, אנשים שצברו חובות, הרגישו השבוע לא נעים, ואיך הוא קונה? אחינו. ככה הוא קרא לכל אחד, יונתן שיחסית ברסלב, קרא לכל אחד בעיר אחינו, ולכן קינו אותו, גם ילדים, גם מבוגרים, פשוט קינו אותו אחינו. אחינו נרצח בפיגוע, לא לפני שהוא נאבק עם המחבל והציל חיים, ברגע שהוא עיכב אותו ונלחם איתו, אנשים הצליחו להימלט, הצליחו לברוח. הנה דוגמית, סרטון שרץ ברשתות, ומראה אולי באמת את האופי שלו. הוא נכנס למאפייה, מאפיית יעלה בעיר, כדי כנראה לקנות איזה בורקס, וככה זה נראה. לזכרו של אחינו ושל שאר הנרצחים, ושנדע גם אנחנו לא לקחת את עצמנו יותר מדי ברצינות, את המרוץ הכספי, הכלכלי, העסקי, לדעת לשבות ולשמות כשצריך. הנקודה השנייה בפרשה היא סקופ. באמת, וראיתי באולפן החדשות הרבה פעמים בחיים ופרסמתי סקופים, יכול להיות שזה הסקופ, מצווה שאני חושבת שרובנו לא שמענו עליה, והיא נקראת כך, הונאת דברים. שמעתי על הרבה מצוות, שבת, כשרות, חגים, יש כל מיני מצוות. מה זה הונאת דברים ולמה מדברים עליה כל כך מעט? למה היא נסתרת? שימו לב לפסוק קודם כל, שמבסס את העיקרון הזה של הונאת דברים. ולא תונו איש את עמיתו ויראת מאלוקיך, כי אני השם אלוקיכם. לא תונו, שלא תייצרו מצג שווא של הונאה, שלא תצערו, שלא תעבדו על מישהו, שלא תשקרו בקטנה, בקטנה. העניין הזה קודם כל כתוב בו, ויראת מאלוקיך, למה? רשי מסביר, אלה הם דברים שמסורים ללב. אומר רשי, זה מנגנון פסיכולוגי עמוק. ואם תאמר, מי יודע אם התכוונתי לרעה? אף אחד לא יודע, זה רק אני. לכן נאמר, ויראת מאלוקיך. היודע מחשבות הוא יודע. כל דבר המסור ללב, שאין מכיר אלא מי שהמחשבה בליבו, נאמר בו ויראת מאלוקיך. זה נושא למחקר, לא כרגע. איפה בתורה זה כתוב? איפה התורה מוסיפה לנו את התוספת הזאת של איזושהי יראה פנימית? כי אתה, רק אתה יודע אם אתה מתנהג יפה או לא יפה. כל הדוגמאות, ואני אתן עכשיו הרבה דוגמאות כדי להסביר מה זה, עדיין לא הבנו מה זה הונאת דברים, כל הדוגמאות האלה הם לא מה שנקרא יחידה לחקירות הונאה. זה לא לפי חוק העונשין. בכל הדוגמאות האלה המשטרה לא תגיע. כלומר, המשטרה לא תבוא לחקור את האירוע הזה ותגיד, אדוני, הייתה פה הונאת דברים. ממש לא. פשוט יש פה איזשהו רף יותר גבוה. דורשים מאיתנו רף אנושי, רף של התנהגות, יותר גבוה מהחוק הפלילי. הרי החיים זה לא פלילי, לא פלילי. יש איזושהי רמה קצת יותר גבוהה שמצופה מאיתנו. אז מה זה לא תונו איש את עמיתו? בשביל זה, לפעמים, מהתורה עצמה, מהפסוק, אי אפשר להבין. לכן יש תורה שבעל פה. רבדים, שכבות של פרשנים לאורך אלפי שנים. הנה דוגמאות מהתלמוד. חז"ל מספרים לנו מה זה אומר הונאת דברים. שוב, לא בכסף, לא בממון, לא בגוף, לא הרבצתי לאף אחד, רק דיברתי. איך דברים יכולים לחולל פגיעה? דוגמה ראשונה. לא יאמר בכמה חפץ זה, והוא אינו רוצה לקחת. לא יאמר כמה עולה בעצם הדבר הזה, כשהוא בכלל לא מתכוון לקנות. זה מה שנקרא window shopping. אתה נכנס לחנות, מטריף את המוכרת, או את המוכר. תביא לי, למדוד, כמה זה, רגע, השוואות, עולה, חוזר. אתה לא, רגע, אתה לא מתכוון לקנות? היא לא אוהבת שלך. אתה לא יכול לטרטר פה אנשים סתם. אם אתה לא מתכוון לקנות, ואז סתם אתה מטריד ומטריח, מטריח אדם אחר, זה לא בסדר. דוגמה שנייה.
גם אם מתוך התלמוד. אם היה בעל תשובה, אל יאמר לו, זכור מעשיך הראשונים. בן אדם בעבר, אולי בעיירה היהודית, היה איזה גנב שהפסיק לגנוב וחזר לתוך הקהילה. פעם המושגים של חוזר בתשובה, זה לא כמו בימינו, כולם היו סביב הקהילה היהודית, הגדרה של תשובה הייתה שונה. בן אדם, הייתה תקופה בצעירותו שהוא היה לו בסדר, חזר לקהילה, אל תזכיר לו. דוגמה שלישית, אם הוא בן גרים, ההורים שלו התגיירו והצטרפו אל העם שלנו, לא יאמרו לו, זכור מעשי אבותיך. כן, יושבים ככה כל החבר'ה, אתה אומר, אתה, סבא של סבא שלך היה בכלל עובד עבוד הזרה, או היה כל מיני, עוד דוגמה. אם היה גר ובא ללמוד תורה, האדם בעצמו התגייר, ובא ללמוד תורה. אל יאמר לו, פה שאכל נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, כן, פה שאכל דברים לא קשרים, בא ללמוד תורה שנאמרה מפי הגבורה, שנאמרה מהפה של לוקים. כלומר, אנחנו כבר מתחילים להבין פה איזשהו דפוס של, אתה נכנס למוכר ומטרטר כשאתה בכלל לא רוצה לקנות. הוא פעם היה פושע, אתה מזכיר לו את זה. הוא התגייר, אתה מזכיר לו את זה. אתה משתמש בפה שלך כדי להתנסה, כדי להרגיש איזו תחושת עליונות, כדי להעליב, כדי לפגוע. דוגמה נוספת, אם היו איסורים באים עליו, כן? האדם סובל מאיסורים. אם היו חולאים, מחלות באים עליו, או שהיה מקבר את בניו, חס וחלילה קובר את הבנים שלו, האדם שסובל מאיסורים, אל יאמר לו, כדרך שאמרו חבריו לאיוב, איוב סבל מהרבה הרבה איסורים, עד היום הוא שם נרדף לזה, והחברים אמרו לו, בטח אתה חטאת, בטח עשית משהו לא בסדר. אתה לא יכול לבוא לבן אדם שסובל ולהגיד לו שאתה יודע למה, כי הוא עשה כך או עשה אחרת. זה הונאת דברים, תיזהר. או הנה דוגמה אפילו יותר קלה, אבל גם היא מעצבנת. אם היו מבקשים תבועה ממנו, באים אליך, מבקשים לך תבועה, או טאבלט, לא משנה, לא יאמר להם, לכו אצל פלוני שהוא מוכר תבועה, ויודע בו שלא מחר מעולם. זה סתם להטריח, זה סתם להטריד, אתה יודע שהוא בכלל לא... מה אתה שולח אותם אליו? מה אתה מפריע לו? מפריע להם? ידפקו לו בדלת? כל מיני טרטורים או הפרעות. אפשר לראות פקיד לפעמים, שמבקש ממך תפסים סתם, באמת להתאמר. אפשר לראות מפקד בצבא לפעמים, שממש מתעלל בחיילים. אפשר לראות סועד, שמטריף את המלצר במסעדה סתם, מאיזו תחושה שוב של כוחנות כזאת. אתה כאילו, שוב, אף אחד פה לא עבד שלך. זה מערכות יחסים שבהם אתה לא יכול להתאמר בזולת ולהעליב אותו באמצעות הפה. כן, אתה יכול 100 פעם לקרוא למלצר, חם, קר, אמנה, טובה, לא טובה, פה, שם. הרמב״ם נותן עוד דוגמה. שנים אחר כך, לא בתלמוד, אלא שוב, אנחנו מתקדמים ברצף הדורות. הרמב״ם אומר, סתם עוד דוגמה לאיך אפשר לצער בדיבור. אם נשאלה שאלה של דבר חוכמה, לא יאמר למי שאינו יודע אותה חוכמה, מה תשיב בדבר זה. כלומר, כל החבר'ה מחפשים איזו תשובה לשאלה, ואתה יודע שאין לו מושג, נו, יוני, מה אתה אומר על זה? אתה יודע שהוא לא יודע. למה אתה משפיל אותו מול כולם? למה אתה משתמש בכוח הדיבור שלך כדי להקטין מישהו ולהגדיל את עצמך? המצווה הזאת, כמו שאמרתי, ואולי עכשיו אנחנו מבינים למה היא קשה, היא לא פופולרית, היא נורא עדינה, היא נורא רגישה, היא ככה, צריך להתייחס אליה, לשים לב לדברים מאוד פנימיים אצלנו, רק אנחנו ואלוקים יודעים אם התכוונו, לא התכוונו, אם ידענו, אם לא ידענו. יש ספר נפלא שנקרא ספר החינוך, שמסביר את כל תרי"ג מצוות, אחת אחרי השנייה, בצורה, אני חושבת, שמנמקת ונותנת את הטעמים שלהם. נכתב לפני 800 שנה. שימו לב מה, איך הוא מסביר את הנקודה הזאת על הונאת דברים, שוב, לרובנו סקופ, שמענו עליו לראשונה, משהו שממש נוהג וחל גם היום, קודם בשמיטה, אולי אנחנו לא חקלאים, אבל לדבר כולנו מדברים. אז שימו לב מה נכתב בספר החינוך. ונוהגת מצווה זו בכל מקום ובכל זמן, כן? גם עכשיו באולפן הזה, בזכרים ובנקבות ואפילו בקטנים ראוי להיזהר שלא להכאיבם בדברים יותר מדי, אפילו ילדים, לא להגיד, נו, עשיתי ככה, ידעתי שתעשה ככה. זולת, חוץ ממה שצריכים הרבה כדי שיקחו מוסר, כן? קצת לחנך אותם. ואפילו בבניו ובנותיו ובני ביתו של אדם, כן? אפילו בתוך המשפחה. מי שמקל ולא מצער אותם, ימצא חיים, ברכה וכבוד. כתוב בספר החינוך בעצם, אם אתה מוצא לעצמך חיים שאין בהם הונאת דברים, שאתה לא כל הזמן מקטין, ציני, מתאמר, אתה מוצא חיים, ברכה וכבוד. אבל איך אני יודע? כלומר, אני יוצאת מהאולפן הזה. אני צריכה לצאת מהחניון, לדבר עם השומר פה ביציאה באולפן הרצליה. לנסוע הביתה, הילדים חוזרים בית ספר. כל כך הרבה אירועים, יש לי אינסוף אינטראקציות עם אנשים. הרבה יותר קל לקבל הוראות מדויקות של 2 קילו קמח וכפית סוכר. זה לא מתכון, נכון. לכן ממשיך ספר החינוך ומסביר. כמה אזהרות וכמה זירוזים שהזהירונו, זיכרונם לברכה בעניין הזה, שלא להכאיב הבריות בשום דבר ולא לא לביישם. ולא יהיה אפשר, זה בלתי אפשרי, לכתוב פרט כל הדברים. אי אפשר לפרט הכל.
כל הדברים שיש בהם צער לבריות. נו, יום אחד זה בוואטסאפ ויום אחד זה בטיק טוק. אבל כל אחד צריך להיזהר כפי מה שיראה. כי השם ברוך הוא יודע כל פסיעותיו וכל רמיזותיו. כי האדם יראה לעיניים והוא יראה ללבב. חזרנו לאותו עניין של ויראת מאלוקיך. רק אנחנו יודעים, זה מסור ללב. איך מתייחסים לילדים שלנו, לבן בת הזוג, גם לבוס מצד אחד וגם לפקודים מצד שני, בבנק, בתור, בעיקר בפיד היום ברשתות, אפשר הרבה מאוד עונת דברים. לפעמים אימוג'י אחד, סמיילי אחד לא במקום, זה יכול לבאס לבן אדם את הצורה, זה לא רק בדברים, זה יכול להיות גם באיזה אלמנט גרפי. אני חושבת שזאת מצווה שגם אם אנחנו שומעים עליה לראשונה, אפשר להתחיל להכניס אותה ככה למודעות, וברור אולי למה אנחנו קצת מדחיקים אותה. כי זה בעצם אומר, תהיה בן אדם בכל ההיבטים ובכל הקשרי חיינו. אז דיברנו על שמיטה. דיברנו על כוח הדיבור שלנו. הנקודה השלישית מתעסקת באיך להציל אדם רגע לפני שהוא נופל. אפשר לקרוא לזה בכותרת והחזקת בו. אם תרצו ככה את הכותרת השלישית שלנו, אנחנו מתקדמים בפרשת בהר והחזקת בו. אני מכירה את זה בתור שנים, בתור כתבת, בתור עיתונאית. אנחנו מגיעים כשהמצב ממש ממש גרוע. כלומר, אם זרקו אדם מהבית לרחוב והוא הומלס, אז נבוא לעשות כתבה. אם אדם מגיע לפת לחם, אם אדם מגיע למינוס מטורף, שיר גדול שנפל לעוני, אלימות גדולה במשפחה, לא עלינו, יכול להגיע לפעמים אפילו גם לרצח, אז יהיו שם כל המצלמות. כלומר, אז פתאום נגיע ונשאל, ואיך לא היינו, ומי לא ידע. בדרך כלל כשאנחנו כבר מדווחים על אירוע, זה אומר שהוא הגיע לנקודת קצה, לנקודת אל חזור. הפרשה קוראת לנו, הפרשה לא קוראת לנו לעיתונאים, אלא לנהל חברה שבה תופסים את זה רגע קודם. והעיקרון הזה נקרא והחזקת בו. בואו נראה רגע, יש פה דימוי מאוד מאוד יפה, לדעתי מאוד רלוונטי היום להרבה דברים בחיים שלנו, זה הולך ככה. וכי ימוך אחיך, מוך, מח זה מלשון אני, אדם שהוא מח, הוא יתחיל להיות אני, ומתי ידו, היד שלו ככה קצת נופלת, והחזקת בו, וחי אחיך עמך. כלומר, אתה מתחיל לראות שהוא מתחיל איזשהו תהליך לא טוב, הוא מתחיל להיות אני, היד שלו קצת ככה, הוא קצת נוטה, אתה חייב לדאוג לו כבר בשלב הזה. רשי, באחד הפירושים המפורסמים של רשי, פרשן העל של התורה, מסביר לנו את העיקרון הזה. עוד מעט נראה איך ניקח את זה לחיים שלנו. אומר רשי כך, אל תניחהו שירד ויפול ויהיה קשה להקימו, אלא חזקהו משעת מוטת היד, מהרגע שהוא מתחיל להתנדנד. למה זה דומה? שואל רשי, והנה המשל. למסע שעל החמור, דמינו חמור, עליו איזה חתיכת מסע כבד. עודהו על החמור, כל עוד המסע הזה על החמור, אחד תופס בו ומעמידו. כלומר, הוא קצת מתחיל להתנדנד, גם אחד כמוני יכול היה לתפוס, להעמיד אותו, אוקיי, תמשיך, תמשיך לנסוע. נפל הארץ, כל הדבר הזה התפזר, נפל הארץ. חמישה אין מעמידים אותו. מאיפה אני חושב ירים את כל מה שנפל והתפזר ונשבר ונהרס, ונשים את זה שוב על החמור עד שהוא ימשיך לנסוע. זה נכון בכל כך הרבה מצבים. גם בנפש שלנו. משבר נפשי קל שמתחיל, איזה דכדוכון שאחרי לידה, איזה דיקי קטן, איזה משהו שלא מטופל, שמוזנח, חס וחלילה יכול להגיע למשבר נפשי אמיתי. לתפוס את הסדק הזה כשהוא מתחיל, בגוף. כמה מדברים ברפואה על רפואה מונעת, אתה מרגיש משהו גילוי מוקדם, אתה מרגיש משהו קטן, לך להיבדק, תבדקי, תעשה בדיקות שגרתיות, סדרתיות. כמה אנחנו יכולים לתפוס את זה מוקדם, שנה קודם ולא כשיאללה, כבר הכל לצערנו מחמיר. ומה עם הזוגיות? כשיש שבר קטן בין נושאים של שלום בית, של ללכת לייעוץ בהתחלה, לא לפוצץ, לא לבוא ביום האחרון ולהגיד, טוב מפרקים, טוב מתגרשים. ומה עם ילדים? אתה רואה ילדים שמגיעים למצבים של קצה, של נוער בסיכון. איפה זה היה בהתחלה? האם ראינו את הסדק הראשון? האם אפשר עוד היה לייצב אותו לפני שנה, לפני שנתיים? מה עם התמכרויות? לחומרים שונים. אם זה סיגריה ראשונה, או חומרים פסולים יותר, אלכוהול, סמים, כל מיני סוגים של התמכרויות, של התנהגויות לא טובות, זה יכול להיות הימורים, זה יכול להיות כל מיני אובססיות וכל מיני דפוסים. אחר כך הרבה יותר קשה לתקשר. כשהבן אדם כבר מחוק, אמרתי, אז הוא כבר אייטם. בואו לא נהפוך לאייטם, אלא יש פה איזושהי קריאה לערנות מוקדמת. לתפוס את זה רגע לפני שזה, וזה גם אצלנו בחיים, אבל גם להיות ערניים כלפי הסביבה. לתפוס את המקומות האלה והחזקת בו. חברה, לא חברה שנותנת לאנשים, אגב, אנחנו נורא נדיבים. כשבן אדם נופל, יואו, עושים לו הד סטארט, אל תשאלו, פשט את הרגל, זרקו אותו מהבית, אשתו זה, הילדים ככה. אז כולנו פתאום הלב רחום ונדיבות, ואוספים לו מיליונים, אני לא מזלזלת. האם יכולנו להציל אותו לפני 3 שנים, ולא להגיע לתחתית, לתהום? זה הנקודה של והחזקת בו. אני רוצה לסכם, טעמנו רק 3 מצוות מתוך פרשה, שיש ב-24 מצוות, פרשת בהר. דיברנו על השמיטה, על היכולת להרפות מהחומריות ולהתמלא
ברוחניות בשנה הזאת, שנת שמיטה, עוד לא מאוחר, אנחנו בעיצומה של שנת השמיטה. דיברנו על הונאת דברים, לא לצער אנשים, גם לא בקטנה, לא מדובר על משהו פלילי, אין פה חקירות משטרה, אבל הבאנו דוגמאות, ואפשר עוד להוסיף ולהוסיף ברשימה הזאת, דברים שהם בקטנה, אבל למישהו אחר הם יכולים להיות בגדולה. ודיברנו לסיום על המנגנון החברתי המדהים שנקרא והחזקת בו, לזהות את הסדק בשלב מוקדם בכל תחומי החיים, ולא לתת לאנשים ליפול, אחרת זה יהיה הרבה הרבה יותר קשה. פרשת בהר, אמרנו כשהתורה והארץ נפגשות, הנה רק כמה דוגמאות לפגישה הזו, שתהיה שבת שלום, ימים שקטים, בשורות טובות, להתראות.